רושם. כן, כן, יש גיוסים, גיוסים של נכסים. כן, מלא, מלא, היום בהרמון הנציב. נו, תראה, כן, כן. פגישות היום. פגישות, כמה פגישות יש לך? 6 פגישות. זהו, רק 6. רק היום, חדש. זה בסדר גמור, אוקיי, אבל תגייס לפחות 2 מאלו, בסדר? בעזרת השם. היום, ועוד 2 מחר, בסדר, מה איתך? אצלי לפחות 12.5 פגישות יש היום. וואו, וואו, 12.5. בהמון הנציב, איפה? בארנונה. בארנונה, בירושלים. יופי, יופי, כל הכבוד. ואני מצפה ממך גם, כן, עוד 2-3 יום. מה איתך, הלל? איפה אתה עובד שוב? אני לא באמת זוכר. מה פתאום? רמת השקעות. רמת השקעות! אוקיי, חבר'ה, הוא תמיד הוא כזה, אוקיי, קלאון כזה. תעזור לצע. חבר'ה, עזרתי לו פעם, פעמיים כבר. אתם יודעים שהערב זה, יאללה. שמעת? יש ערב קריירה הערב, נכון? כן. לא שמעת, כן שמעת. לא שמעתי, בכל הארץ שמעו. נכון, אז דווקא אצלנו זה 4 שעות. בוא נעשה את זה, בוא נעשה. אנחנו מצפים כל שעה לפחות 50 סוכנים. אוקיי, אני גם מקווה שאתם תהיו פה, בעזרת השם, כן? תהיו? במשרד של 25 מטר? בעזרת השם. יש לנו 50 מטר, אל תגזים. טוב, חבר'ה, לקחת 5 מטר. מי זה? וואו, היי חבר'ה. אני שלמה בן זקן, הזכיין שלי עם הסומטרום, זה דניאל סלצר, זה פלא שפירא, הלל ויינשניידר, 3 סוכנים מעולים שלי, שאנחנו עובדים קשה כדי להביא את הסחורה, כדי למכור בתים, כדי להכניס הכסף בבנק ואחרי זה בכיס. אז אני מזמין כולם לערב קריירה, הערב בית הדפוס 22 גבעת שאול ירושלים, בין 6-10 הערב. תבוא, או מחר, תתרשם. לא, מחר אין ערב קריירה, אוקיי? רק היום, היום זה הזדמנות. ביי, שלמה בן זקן, 052-601-4411. ביי, הילר רייצ'ר, 052-630-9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 0-